אכן התברר כי היא למעשה הוא. עוד השבוע הופתענו לגלות מה מסעיר את האמריקנים, ולא, לא מדובר בתוכנית הבריאות שהנשיא מנסה לקדם, אלא ברגליה של הגברת הראשונה. המשפחה הנשיאותית צעירה בגרנד קניון, ומישל אובמה נתפסה מסתובבת במכנסיים קצרים. חיש קל ניצת ויכוח סוער בתקשורת האמריקנית, האם ראוי שהגברת הראשונה תופיע במכנסי שורץ ותחשוף את רגליה בציבור. ועוד השבוע ראינו עד כמה תזמון נכון הוא הכל בחיים. זוג שהיה בחופשה בקנדה כיוון את המצלמה שלו לתמונה זוגית משותפת על שפת האגם, ועוד הבחור מתיישב ליד זוגתו באלפית השנייה לפני הקליק של המצלמה, קפץ ונעמד לו סנאי קטן לפני בני הזוג, ובלי שתכננו, אולי דווקא כן, הצליח לגנוב את ההצגה. סדר עולמי נפתח באיש שרצה להיות נשיא ארצות הברית ועדיין רוצה, מייק הקאבי, השמרן האמריקני. הוא התמודד לנשיאות בבחירות האחרונות למשך כמה רגעים, הוא אפילו הצליח, והשבוע הוא קפץ לביקור, סייר בשכונות היהודיות במזרח ירושלים, לב האימות בין ישראל לאמריקה, ואמר, הנשיא אובמה לא יכול להגיד ליהודים היכן לגור. יונית לוי פגשה אותו. הוא רצה להגיע לבית הלבן, בינתיים הוא מסתפק בבית יהודי באבו דיס. נו, כך או כך הוא עדיין מצטלם עם ילדים בסיור פוליטי. מייק הקאבי דורך היום על כל מקום שממשל אובמה רואה בו מוקש. בתים יהודיים בשכונות פלסטיניות במזרח ירושלים. הערב השיא הוא מתארח במלון שפרד בשייח' ג'ראח, שבגללו העביר הנשיא אובמה מחאה רשמית לישראל. You know, visiting Jewish construction in Palestinian neighborhoods in East Jerusalem. That is really controversial for Americans, for Europeans, even for a lot of Israelis. What do you answer to people who say that your visit is a provocation? You know, I certainly do not come in a spirit of provocation. Mm-hmm. I think the provocation is to start saying that there are places that Israelis can't go in their own home country. היום הוא תוקף את נשיא ארצות הברית, אולי כי עד לא מזמן הוא קיווה להיות נשיא ארצות הברית. כן, היו כמה רגעים בבחירות 2008 שהקאבי אפילו התקרב למטרה. הוא התמודד במפלגה הרפובליקנית ונחשב, איך נאמר זאת בעדינות, המועמד המוזר. לא עזב את הגיטרה, התראיין תוך כדי תספורת וגייס את צ'אק נוריס. אבל אז הוא ניצח בפריימריז במדינת איואה. Next president of the United States. Governor Mike Huckabee. We like Mike. זה לא קרה, המרוץ שלו איבד תאוצה במהירות. הקאבי הפסיד למקיין, מקיין הפסיד לאובמה, והקאבי הוא קיבל את מצנח הזהב לכל רפובליקני טוב, תוכנית טלוויזיה ברשת פוקס האולטרה שמרנית. מייק הקאבי. פוליטיקאי או כוכב טלוויזיה, כך מייק הקאבי רואה את המציאות. לא ניתן להגיד ליהודים לא לגור בשכונות פלסטיניות, כשם שלא ניתן להגיד לשחורים באמריקה לא לגור בשכונות של לבנים. The closest thing we ever had to that was the days of segregation racially, where there were white neighborhoods and there were black neighborhoods, and obviously we've come to the realization that that was a terrible thing, to force people into neighborhoods and tell them that that's the only place they could live, and that they had no right to live, black people in a white neighborhood. אפשר להתווכח עם היהודים במזרח ירושלים הם כמו השחורים באמריקה, דבר אחד בטוח, הקאבי עוד יחזור. באמריקה שבה יש בחירות מסודרות כל 4 שנים, הוא כבר סופר את הימים עד 2012. And you know what they say, there's nothing like East Jerusalem to launch the 2012 presidential campaign. You know, I'm not even thinking in those terms. I know everyone thinks so, but frankly, you know, my position probably is politically incorrect. I know that. Obviously, even Republican administrations before me have not shared the point of view that I hold. I'm quite aware of that. So we're not going to get a headline for you that you're running for president again in 2012. No, you're not. ומי שרוצה להיות נשיא, למי שכבר נשיא. ברק אובמה נפגש השבוע בבית הלבן עם נשיא מצרים חוסני מוברק. זה היה ביקורו הראשון של מוברק בוושינגטון מזה 5 שנים, אחרי שסירב להיפגש עם בוש במחאה על המדיניות שלו כלפי העולם המוסלמי. אובמה הביע שביעות רצון מחלקה של מצרים במגעים בין ישראל לפלסטינים, וחוסני מוברק, עוד טרם הפגישה, אמר בריאיון מיוחד לרשת הציבורית האמריקנית, עד כמה היינו קרובים לשחרורו של גלעד שליט. שליט, كنا خلاص على وشك ان احنا هنستلمه الجندي شليط كنا على وشك ان احنا ناخده عندنا ونحل المشكله تدخلات خارجيه عطلت لحد دلوقتي ولو ان احنا لازلنا بنشتغل فيه والالمان بيشتغلوا معانا فيه كمان
משטרת בריטניה עצרה השבוע שני חשודים בשוד התכשיטים הגדול במהלך...